אולם הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא איך בן אדם יכול לחוות טוב נצחי, ואני אסביר מה הכוונה טוב נצחי. טוב נצחי פירושו טוב שקיומו של הטוב אינו תלוי בסיבה כלשהי. זאת אומרת, אם הטוב הזה תלוי בסיבה כלשהי, הוא לא מספיק טוב. אם שואלים את הבן אדם למה טוב לך, הוא אומר כי משהו, אז לא מספיק טוב לו, כי הטוב שלו הוא לא נצחי, הטוב שלו תלוי בסיבה כלשהי. כולם רוצים להרגיש טוב, והשאלה אני שאלתי זה איך האדם יכול להגיע לטוב מסוים שהוא יהיה נצחי, טוב שלעולם לא יוכל להיפסק. ובעולם שלנו כולם מנסים להשיג את הטוב הנצחי הזה, ויש כאלה שחושבים שהם ישיגו טוב נצחי עם חשיבה חיובית, ויש כאלה שחושבים שהם ישיגו טוב נצחי עם הבנה כלשהי, וכל אחד חושב שישיג טוב נצחי בצורה כזו או אחרת. והבעיה בכל השיטות שגורמות לאדם להרגיש טוב היא משום שהטוב לא נצחי. זאת אומרת, כל זמן שהטוב של האדם תלוי בו, כל זמן שהאדם מרגיש טוב כי הוא עושה משהו מסוים, כי יש לו משהו מסוים, כי הוא חושב בצורה מסוימת, כי הוא רוצה משהו מסוים, זה אומר שהטוב הזה לא נצחי והטוב הזה יכול להשתנות. זאת אומרת, זה ברור לכולם שאם הטוב של האדם תלוי במה שיש לו, זה יכול להשתנות. כמו כן, אם הטוב של האדם תלוי במשהו שהוא עושה, גם זה יכול להשתנות, כי אולי פתאום אתה לא תעשה את זה והטוב שלך יפסיק. ואותו דבר בדיוק נכון לגבי נושא של מחשבה. זאת אומרת, גם מחשבה היא עשייה. מה זאת אומרת? אם הטוב שלך תלוי במה שאתה חושב, זאת אומרת, אומרים לבן אדם, אתה רוצה להרגיש טוב? תחשוב ש... שהכל טוב, תחשוב שהכל לטובה, משהו כלשהו. כל זמן שהטוב של האדם תלוי בו, זה יכול ממלא להיפסק. לדוגמה, אפילו בנושא של מחשבה. זאת אומרת, גם אם האדם הגיע לאיזה מחשבה שגורמת לו להרגיש טוב, שהכל טוב, שהכל נפנה, שהכל יפה, אבל אם זה תלוי בך, אם הטוב הזה תלוי בכך שאתה תחשוב את הדבר הזה, ואם לא תחשוב אותו לא יהיה טוב, זאת אומרת שהטוב שלך עדיין תלוי בסיבה כלשהי. ואני אחדד את הדבר הזה מאוד כיוון. מי שיתבונן על החיים שלו יראה שיש בחיים תקופות שאתה מרגיש רע ותקופות שאתה מרגיש טוב. והאדם בעצם רוצה להתקדם, ואז הוא כל הזמן מנסה לשפר את רמת הטוב שאותה הוא מרגיש, עד שהאדם מגיע לאיזה נקודה שבה הוא מרגיש רק טוב. אבל האדם צריך לשאול את עצמו, האם הטוב שאותו אני מרגיש, האם הוא מחויב או אפשרי? מה זאת אומרת האם הוא מחויב או אפשרי? אדם צריך לשאול את עצמו, האם אותו תחושת טוב שאני מרגיש אותה, האם היא נובעת מדבר שיכול להשתנות, כן או לא? ומי שיתבונן אל תוכו יראה שכל סוגי הטוב שבעולם כולם יכולים להשתנות. עצם זה שפעם כל אחד שחושב שהוא הגיע לזה הערה, הוא צריך לשאול את עצמו, האם פעם הרגשתי טוב כמו שאני מרגיש היום? כי אם לא, זאת אומרת, אם היום אני מרגיש יותר טוב מאשר פעם, זה אומר שתיאורטית יכול להיות מצב שבו אני אחזור להרגיש את אותו תחושה פחות טובה שהרגשתי פעם. זאת אומרת, יש את החיים של הבן אדם. האדם מרגיש רע ואחר כך הוא מרגיש טוב. עכשיו, הבן אדם צריך לשאול את עצמו, האם פעם הרגשתי רע? ואם כן, זה אומר בעצם שתיאורטית ברמת הפוטנציאל של המציאות יכול להיות מציאות שבה אני ארגיש רע. אם כן, הטוב הזה הוא לא מחויב. ומה זה בעצם אומר? זה אומר שטוב מחויב, יש רק אפשרות אחת להגיע אליו. ובעיקרון יכול להיות שגם אין אפשרות להגיע אליו, כי כל דבר שנגיע אליו הוא יכול להשתנות. אם הוא משתנה הוא כבר לא טוב מחויב, הוא לא טוב מוחלט, הוא לא טוב נצחי. אבל אף על פי כן יש רק אפשרות אחת להגיע לטוב נצחי, והיא על ידי הבנת האמת. מה זאת אומרת על ידי הבנת האמת? כי גם הבנת האמת זה תלוי במשהו. אם אתה מבין את האמת טוב לך, ואם אתה לא מבין את האמת רע לך. אבל יש פה עניין יותר עמוק. כשאני אומר הבנת האמת, יש פה עניין עמוק, והוא, אם הכל מאז ומעולם היה טוב ותמיד יהיה טוב, אז גם כרגע הטוב הוא נצחי. אבל אם פעם היה פחות טוב והיום יותר טוב, אז הטוב הזה הוא לא נצחי. ואני אסביר, בן אדם צריך לחפש את האמת. לחפש את האמת פירושו לנסות להבין האם מה שקורה במציאות, האם זה טוב או רע. ואני אסביר, בעולם שלנו יש המון תהליכים, המון אירועים קורים, קורים אירועים כאלה וקורים אירועים כאלה. חלק מהאירועים האדם חווה אותם כטוב, חלק מהאירועים האדם חווה אותם כרע, אבל כל האירועים כולם באים מנקודה אחת, מנקודה
אחת שהיא מניעה את כל האירועים כולם. האדם צריך לשאול את עצמו, האם קודם כל צריך לנסות לגלות מהי אותה נקודה ראשונה, מהי אותה סיבה ראשונה, מהו אותו כוח ראשון, מהו אותו דבר ראשון שהוא מניע את כל התהליכים, את כל האירועים, את כל התוצאות וכו' וכו'. ואחרי שאדם מגלה את הדבר הראשון, עכשיו הוא צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה הוא טוב או רע? כי אם הדבר הזה הוא רע, אז כל הדברים רעים, ולעולם לא תוכל להשיג טוב שאינו תלוי בדבר, ולו רק משום שכל הכוח שמניע את העולם הוא כוח רע, ויש בו טוב, וזאת אומרת שהכל רע בכלל. כל שכן וקל וחומר שכשיש לך לפעמים טוב ויש לך לפעמים רע, אתה צריך להבין שמצדם את הכל רע. אבל אם האדם יבין מהו הכוח הראשון, או מהו הסיבה הראשונה, או מהו האירוע הראשון שמניע את כל האירועים, ומה לפניו, מה הראשון הראשון הראשון, ובן אדם יגיע למסקנה שהדבר הזה הוא טוב אמיתי, אז ממילא זה משנה את כל תפיסת המציאות של האדם. כי אז האדם מבין שלא רק שכרגע טוב, אלא שגם כל מה שקרה לו עד היום היה טוב. זאת אומרת, אדם שרוצה לדעת אם טוב לו בשלמות כן או לא, אם הוא הגיע לטוב הנצחי כן או לא, הוא צריך לשאול את עצמו, האם הרגשתי את הטוב הזה מאז ומעולם? כי אם לא, זה אומר שזה יכול להשתנות. אבל בן אדם שהוא באמת חווה את השלמות האמיתית, כאשר הוא נזכר בדברים הרעים במרכאות שקרו לו, הוא אמור לחוות אותם כדבר טוב. ונחדד את העניין, זה או שהכל טוב תמיד, הכל, זאת אומרת גם כל מה שקרה וגם כל מה שתיאורטית יכול לקרות. זאת אומרת, אדם צריך לשאול את עצמו, האם תיאורטית יכול להיות שיום אחד אני אשכח את החשיבה שלי? האם יכול להיות שיום אחד אני לא אבין את המציאות? האם יכול להיות שיום אחד אני אפסיק לרצות להרגיש טוב? האם יכול להיות שיום אחד אני לא אצליח לחשוב חשיבה חיובית? האם זה יכול להיות? כן, ברור שכן, כי מי יכול להתחייב שלא? הרי זה רק אפשרות, כמו שאתה יכול, אתה ככה יכול להיות שגם שאתה לא תוכל. ועכשיו השאלה הבאה נשאלת היא, האם אתה חושב, הבן אדם צריך לשאול את עצמו, האם אני חושב שאם המציאות תשתנה ותגיע למצב שבו אני לא אחשוב בחשיבה חיובית, האם גם אז יהיה טוב באותו מידה? ואם לא, אז זה אומר שעוד לא הגעת לטוב הנצחי. כי כאשר האדם מגיע לטוב הנצחי והוא מבין את הסיבה הראשונה של כל התהליכים, אז ברור שיכול להיות אחר כך מצב שהוא פתאום לא, פתאום יקרה לו איזה אסון והוא ישכח את הכל, הוא יאבד את הזיכרון, יאבד את רמת ההבנה שלו והרגיש, אבל ברור שזה יכול להיות, מי יכול להתחייב שלו? אבל כאשר האדם חווה את הטוב האמיתי הפנימי, ממילא הוא חווה שהכל טוב באופן מוחלט. והכל טוב באופן מוחלט פירושו שגם להרגיש רע זה טוב. הדרך היחידה של האדם להגיע לטוב מוחלט זה אך ורק שהוא חווה שהדבר הרע ביותר הוא טוב בדיוק כמו הדבר הטוב ביותר, ואז ממילא האדם מגיע לטוב המוחלט הנצחי. כי כאשר גם הרע הוא טוב, ממילא לא שייך שהטוב הזה ישתנה. ונסכם ונאמר, כל זמן שהטוב תלוי בסיבה כלשהי, הוא לא נצחי. כל זמן שפעם היה פחות טוב, זה אומר שאתה עדיין לא בטוב הנצחי, כי אתה עדיין טוב שתלוי בסיבות כלשהן. כל זמן שהטוב הזה יכול להיפסק, זה אומר שאתה עדיין לא בטוב האמיתי, כי הטוב הזה יכול להיפסק. טוב אמיתי זה טוב שמכיל את הכל, זה טוב שנובע מאיזה משהו שאדם מבין שהכל כבר טוב. כי אם לא הכל כבר טוב, אז לעולם לא תוכל להגיע לטוב אמיתי ונצחי, כי תמיד הטוב הזה יהיה תלוי בסיבות כלשהן. אבל אם הכל כבר טוב, תמיד היה טוב ותמיד יהיה טוב, ממילא זה אומר שגם כשלא הבנת שהכל טוב, זה היה מושלם. וגם אם פעם אחת לא תבין שהכל טוב, גם זה מושלם. ועכשיו אתה מרוויח כאשר אתה יודע שהכל טוב. ונסכם, האדם צריך לנסות לגלות מהו הסיבה הראשונה של כל התהליכים. האם, למה קיים רע בעולם? מה הסיבה שקיים רע בעולם? מה הסיבה שקיים טוב בעולם? ואם האדם יגלה את הסיבה הראשונה של כל הסיבות ויבין למה פעם יש טוב, למה פעם יש רע, מאיפה זה נובע, מה זה המנגנון הזה? אז האדם יכיל את כל האירועים של המציאות בצורה חדשה, ואז הוא יגיע לטוב נצחי אמיתי. ושיהיה לכולם המשך יום של טוב נצחי אמיתי. תודה.